אני רוצה לבקש סליחה מיאיר לפיד על ביקורות הטלוויזיה שכתבתי עליו, על כך שלא הצבעתי למפלגה שלו, על כך שלא התפקדתי למפלגה שלו, על כך שאני לא יושב פה יום-יום ומהלל וקורא לצופינו להצביע יאיר לפיד. אני רוצה להתנצל על זה, כי זו טעות, וזה עוול, וזה פשע, ואני מכה על חטא, וזו שעה טובה לומר לך לפיד, את הקול שלך, את הקול שלי, יש לך.